שלום לכולם, אנחנו בעוד סרטון בערוץ, אנחנו בסדרה חדשה במשחק חדש, בלוקסטורם, סוג של שילוב של מיינקראפט וקול אוף דיוטי. אז בואו נתחיל. בואו נלך ל-Choose Match, איפה יש שחקנים. אוקיי, איזה סוג משחק, Team Deathmatch, אוקיי, זה נשמע לי נחמד, אני רק נראה את המשחק והכל. הוא סבבה לגמרי, אין בו משהו מיוחד או מגניב כל כך, אבל בהחלט סבבה. אז אני אלך על AK, אקדח פה בזוקה. יש לי פה משהו אחר? לא, קונפירם. אוקיי, אז מה שאתם רואים, הגרפיקה מאוד דומה למיינקראפט, ומה שעוד דומה שאתה יכול לחצוב פה כל בלוק ולשים בלוקים משלך, יש לך 100 כל פעם שאתה בחיים, כאילו. אם אני מת אז יהיה לי עוד פעם 100, אז צריך לדאוג לזה שיגמר. אז כן, גם מה שמגניב שאתה יכול לבנות פה מפות, זה לא כזה קשה, יש לך פה מבלוקים. אז זה נגיד, אם אני לא טועה, זה מפה של מישהו שבנה וזה לא מפה של המשחק. אוקיי, אז זה מפה של סנייפרים, כי אני לא חושב שאפשר להגיע אליהם, אבל זה יהיה קשה, אז אני פשוט אקח סנייפר, יהיה יותר נוח. אז בוא נעשה ספאון ונתקמפר. אוקיי, יש כל כך הרבה מקומות שהם יכולים להיות. פאק, נפלתי. אומייגאד, אני לא יודע מה אפשר לעשות. אולי נבנה מין מחסה קטן כזה למעלה ואז הם לא יוכלו לראות אותנו כל כך. השאלה אם אנחנו נוכל להגיע למה. אוקיי, בואו ניצור דיסטרקשן. אוקיי, אני מגד עם סטיבן, בנה את זה סטיבן. אוקיי, בנינו, עכשיו נבנה עוד משהו כזה. בלוקים לפעמים יוצאים לי סתם ככה. בואו נמשיך לבנות. טוב, זה לא יצא טוב, אני שובר את זה פה וככה וככה, וליתר ביטחון נבנה גם פה. רק שאין לי מישהו עם סנייפר שינסה להרוג אותי. אוקיי, עשינו את זה. עכשיו בואו נשבור את זה פה, את זה פה, נשבור פה אזור, ועכשיו נתקמפר פה אוקיי, לא עבד. לול, פשוט חיסל אותי בשנייה. זה טוב. אז בואו ננסה שוב. הפעם לא נבנה, התוכנית של לבנות לא עבדה. אומייגאד, לא הצלחתי. המפה הזאת לא לטובתי, למה אני לא כל כך סנייפר טוב. אבל בואו נמשיך לנסות. אז בכלל בצד השני. רגע, איפה אני בכלל? מה זה המקום הזה? אוקיי, שמנו פה אזור נראה לי טוב. אוקיי, אנחנו רואים פה מישהו? לא. אוקיי, רגע, בואו אם נבנה פה משהו כזה, בואו נראה איפה הבלוקים. אוקיי, אני קלטתי שם תנועה, הוא יורה עלינו, הוא מת. אוקיי, מתאים אותו? שיט, לקחו לנו את ההריגה.
אוקיי, קלטנו תנועה חברים. מה? פאק. יש, שרגנו מישהו. סוף סוף. איפה זה שרג אותנו, אינו? הנה, בדיוק באתי לראות בו, הוא ירה לי ראשון. איך יש להם סנייפרים כאלה יפים? אולי גם אנחנו יכולים לשנייה. לא יודע, מה אפשר גם שאנחנו נעשה? סנייפרים כאלה. לא ככה, כך. שיט, לא פגעתי. והוא נפל?